שתי דקות לפני הסוף. אז רק ככה כדי שתדעו, יונתן, אני מקווה ששמת את השתי דקות האלה. בדרך כלל יש את אלה שיש 3 פרטים לפני, 2 פרטים לפני, 4 פרטים לפני, או כל מיני כאלה שלא ידעתם, אז אנחנו עושים את זה קצת אחרת, ואני אראה לכם איך רויטל עשתה את זה. אגב, זה רעיון שלה ואני מת עליו. אז משהו שלא יודעים עליי, משהו שלא יודעים עליה. היא לא אוהבת חומוס, רויטל לא אוהבת חומוס, רק בשנה האחרונה בכלל התחילה להיכנס לעניין הזה, וגם זה משהו מאוד מסוים שקונה במכולת שלא אחד ולא אחר, בוריס, שמביא אותו מאיזשהו כפר שם באזור שלה בצפון. אז זה החומוס היחיד שהתחילה עכשיו להתעסק איתו. אחד הספרים, יש לנו איזשהו ספר או סרט או משהו שמאוד נגע אליה ואני מדבר עליה, אז אחד הספרים היפים והרגישים שהיא קראה, זה מכתבים לתאו, שזה אסופה של מכתבים שכתב ואן גוך לאחיו תאו, הוא מספר על מה שקרה בחיים שלו, וזה בעצם מאפשר להתחבר לתקופה הזו דרך העיניים האלה, ואם אני מבין נכון את מה שרויטל אמרה, אי אפשר שלא להתאהב בווינסנט ואן גוך אחרי שקוראים את הספר הזה, אז שווה אולי לקרוא את הספר הזה. ומשפט מפתח שמלווה אותה כל חייה, הכל אפשרי. היא אומרת שבין היתר המשפט הזה לקוח מבחינתה מספר מאוד מומלץ שנקרא סוף העולם שמאלה, מבוסס על המסע שלה באופנוע באוסטרליה. אז אלה הדברים שאנחנו עושים אצלנו קצת שונה מדברים שלא ידעת. רויטל, אני מקווה שאת מוכנה, יונתן כבר מוכן גם 2 דקות לפני כן, צאי לדרך ואיזה כיף. אז ערב טוב, שמי רויטל, אני סטייליסטית גרפית ומאיירת, ואנחנו בתקופה לא פשוטה. אתם רואים את המצגת שלי? רגע, רואים את המצגת ועכשיו גם רצה, מעולה. יופי. אז כשאנחנו מדברים על מלחמה, איך אנחנו מרגישים? איך אנחנו רוצים להראות את מה שאנחנו מרגישים, מבלי להראות חיילים או טנקים או מטוסים או בניינים מופצצים ודברים כאלו. אני יכולה להראות את זה בכמה דרכים. אז האם זו דרך להראות, האם זה משדר לכם מלחמה או שזה משדר לכם מלחמה? אבל מה אם אנחנו רוצים שלום? האם זה שלום? האם זה שלום? האם זה מעביר לכם רגש של שלום? עכשיו, מה ההבדל בין זה לזה? שניהם בעיניי מעבירים את הרגש של שלום. אבל אם נסתכל רגע על הפונט, פה זה פונט שהוא ככה קצת יותר ישראלי, ציוני, וזה פונט שהוא מבוסס על כתב יד, על כתב של כתב ערבי. ובעצם כשאנחנו מדברים על שלום, אנחנו מדברים על שלום עם הערבים שהם השכנים שלנו. אז יכול להיות שגם זה וגם זה יכולים להיות טובים. זו החלטה שלנו, איזה מסר אנחנו רוצים להעביר. הבחירה בפונט היא הרבה מעבר לאסתטיקה, היא כלי תקשורתי שמעביר רגש, סגנון ואפילו אישיות. ישנם פונטים רציניים המשדרים יציבות, סמכות, קלאסיות ולעיתים גם רשמיות. אנחנו נשתמש בהם במסמכים משפטיים, ספרים ועיתונות. ישנם פונטים שמשדרים מודרניות, פשטות וניקיון, ואנחנו נשתמש בהם בשיווק, בטכנולוגיה ובעיצוב. פונטים בכתב יד יוצרים תחושה אישית, רכה או יצירתית, אך דורשים זהירות כדי לא לפגוע בקריאות. כשאנחנו משתמשים בפונט שהוא לא מאוד מאוד קריא בטקסט, בהרבה טקסט, אנחנו מאבדים את הרצון להמשיך לקרוא. פונטים דקורטיביים או משחקיים מתאימים למיתוג ייחודי או קמפיינים עם אופי שובב וצעיר, וגם הם אינם מתאימים לטקסטים ארוכים. במילים אחרות, כל פונט מעביר רגש שונה, וכמו שבוחרים מילים בקפידה, כך גם צריך לבחור את הפונט שיביע בדיוק את מה שהעיצוב רוצה לומר. זה לא רק הפונט, צבעוניות, גם היא מעצימה את המסר של הטיפוגרפיה. הצבע שבו נבחר לעצב טקסט אינו רק עניין של טעם, הוא מרכיב קריטי בהעברת רגש ותוכן. אדום, כתום וצהוב משדרים אנרגיה, דחיפות, שמחה או התלהבות ומבליטים מסרים חשובים או קריאה לפעולה. כחול וירוק יוצרים תחושת ביטחון, מקצועיות ורוגע ומתאימים לתחומים כמו בריאות, פיננסים וטכנולוגיה. שחור יוצר תחושת עוצמה ויוקרה, ואפור מעביר מינימליזם, איפוק ואלגנטיות. יש עוד אלמנטים חשובים לעיצוב נכון.
כזה שמעביר את המסר הנכון של העסק שלכם ומדבר לרגש של הלקוחות שלכם. ובעצם למה אני מספרת לכם את כל מה שהעברתי עד עכשיו? אם אתם רוצים לדעת עוד, אני יצרתי קורס דיגיטלי שנבנה בדיוק בשבילכם. בלי ניסיון קודם, בלי כאב ראש, תוכלו ללמוד לעצב לעצמכם את החומרים השיווקיים, אם זה פוסטים, פצגות, ניוזלטרים ומודעות. עכשיו זה לא עוד קורס שמראה לכם איך לעשות את הדברים בקנווה, אלא זה באמת יסודות בסיסיים בעיצוב. מדבר על טיפוגרפיה, על צבע, על גריד, על היררכיה. כמובן אתם יכולים לצפות בקורס בזמנכם החופשי, ויש שם מתנה, טמפלטים מוכנים מראש לשימושכם שאתם יכולים לעצב על פיהם את החומרים השיווקיים שלכם. הוא עכשיו במבצע, במקום 580 שקלים עד מחר ב-12 בלילה, רק ב-150 שקלים למשתתפי ההרצאה בלבד. אז נעים מאוד, אני רויטל, אני קודם כל אימא למאור בת 5.5, אני מעצבת גרפית גם לפרינט וגם לדיגיטל, אני מאיירת, אני מרצה לעיצוב גרפי, אני מורה ל-AI, מורה לקומיקס, אני צלמת ואני גם מבשלת בהופעה. דקות. זהו. אני אשמח להפניות שלכם, או אם אתם מכירים אנשים אחרים. תודה. מדהים, אז לא 2 דקות, כל הכבוד. כן, יצא ככה. טוב לך, רוצה להוסיף משפט? את מוכנה נצא לדרך מכאן? צאו לדרך. נצא לדרך, אז אחלה, קודם כל איזה אני כיף. רק אגיד אז רגע תגידי. על הקורס רגע, שזה בדיוק כמו מה שעכשיו, הוא לא חופר, הוא לא קורס ארוך וזה, אלא זה ממש הנקודות הספציפיות, זהו. מדהים, מדהים, מדהים. אז חבר'ה, אנשים שעשו עסקים, שמעו, דיברו, פגשו את רויטל, עכשיו זה הזמן. יש לנו את דליה, יש לנו את ארז ואת ריבי, אז בסדר הזה, כל אחד 30 שניות, לכו על זה. טוב, אז אני רוצה להגיד שרויטל היא קולגה והיא חברה, וקודם כל מה שאת מדברת הוא באמת מראה על הידע שלך והרמה שלך. מעבר לזה שמעבר לעולם של העיצוב גרפי שאת נפלאה בו, את גם אמנית ויוצרת, ואני חושבת שכל המכלול של מי שאת באה לידי ביטוי בכל מה שאת עושה, ופשוט נהניתי ממך לשם שינוי, ממליצה בחום. תודה רבה, דליה. ארז. טוב, אז רויטל הרסה לי את הסטטיסטיקה, כי בדרך כלל כשיש אנשים שחושבים שהם אומנים, הם לא באמת אומנים. אבל רויטל היא אומנית בכל רמה חבריה. תקשיבו, העיצובים שלה זה לא עיצובים, זה ממש דברים שרואים בקומיקס ובמנגה, ובדברים באמת ברמה מאוד מאוד גבוהה עולמית. אז אני ראיתי בכמה הדרכות שלה לגבי איך באמת לקחת ולהתאים את העיצובים, וראיתי דברים שהיא עושה גם ללקוחות, יש לנו כמה לקוחות משותפים. תקשיבו, זה לא לוגו, זה משהו אחר לגמרי, ואני ממליץ בחום לדבר איתה, ואת פשוט נותנת איזשהו משב רוח עיצובי אחר. אז תודה רבה לך. תודה. ריבי. אני רוצה לספר עלייך רויטל, שאני מכירה הרבה מעצבים גרפיים, ויש הרבה מעצבים גרפיים נהדרים ונפלאים, אבל בך רויטל יש איזשהו ייחוד. העיצובים שלך, אם אני רוצה להגדיר אותם, יש בהם משהו טהור. יש בך איזשהו ניקיון, את לא עושה מה שכולם עושים, את לא עובדת, אמנם את פה הצעת לנו איזה שהן תבניות, אבל מההיכרות שלי אותך, את לא עובדת לפי תבנית, וזה היה משהו מיוחד. אפילו כל דבר הכי קטן שאת מעצבת, אם זה סימניות המהממות שקניתי ממך, או איזושהי מילה שאת רוצה לעזור, איזשהו טיפ שאת נותנת, הכל מאוד מאוד טהור, ויצירתי, יצירתי ונקי. אז זה באמת משהו שמאוד מאוד מייחד לך, מעבר לזה שאת אישיות מהממת, ופשוט תמיד נעים לפנות אלייך ולדבר איתך ולשמוע אותך, אז תודה עלייך. תודה רבה רבה ריבי, ושוב תודה רבה רבה רויטל.